השבוע בזוג אופרת, אז על איזה תיק יוותר ראש הממשלה, למי הוא יעניק את תיק החוץ, בידי מי יפקיר את משרד התקשורת יקיר ליבו, ומה יעשה עם מי שמסתמן כי יושב ראש האופוזיציה האמיתי, זה שהגיש נגדו את הבגץ ותוקף אותו בחמת זעם. אם יחתם ההסכם הרע הזה, זו עילה להתפטרות של ראש ממשלה. לייחס לראש הממשלה כישלון בשל חתימת ההסכם עם איראן, כמוהו לייחס לווינסטון צ'רצ'יל כישלון בשל חתימת הסכם מינכן. ממש כמו בצהל, חברי הקואליציה יצטרכו לישון מעכשיו עם ביגוד מלא ונעליים, שלא ירדמו בטעות בפיג'אמה כמו יובל שטייניץ ויגרמו לראש הממשלה כמעט להתקף לב. מה מקור השם הזה, מחלוף? איך כותבים את המחלוף, עם חף או עם שט? בעד 56, נגד 54. בכלל זה היה שבוע די מוצלח לאופוזיציה, ניצחון בהצעת חוק, בגץ ידידותי. מה הפלא שיש חשק לשיר? סחטן על קרדיט הצילום, והנה גביע שמירי רגב לא תעניק, משחק כדורגל של חברות הכנסת. קטע הכי מביך זה שגם הם נתנו לנו להכניס גול, גם שם לא היינו. בעד 46, נגד 45. הצעת חוק על הוצאה לפועל תיקון סמכות מקומית תשע"ה עברה בקריאה טרומית ועוברת לוועדת החוקה חוק והמשפט להכנה לקריאה ראשונה. אני רוצה להזכיר שבאולם הזה אין מחיאות כפיים. אני מבינה את הרגשות, אבל בבקשה נא לשבת. מה זה מחיאות כפיים? שריקות. שריקות? זה לא מהמשחק הדורגל של חברות הכנסת שאחר כך. ראית שכשנתניהו דיבר עם הנגבי, היה לו את המבט של תיגש שלה אחרי השיעור. מדהים שזה קרה בהפתעה, ועוד בשעות יום, באור יום. אני חושבת שיור הקואליציה, אתה יודע, ה-SMS השכיח ביותר שלו זה ערה, בימים האלה, ער וערה. תקרא לי, אגב, תעיר אותי כשישנו בכנסת. אתם הכתבים עושים על זה סיבוב. כל פעם אתם באים ואומרים, לילה דרמטי בכנסת, לילה דרמטי בכנסת. זה כבר השגרה. אני כבר התרגלתי ל-2-3 הזה, אז פעם לילה לבן כזה ואחר. אבל יש מישהי שהיא חברת כנסת כבר 13 שנה? 14. חברת הכנסת זהבה גלאון. 13. מ-99 עד 2000, כן, נכון. כן, אוקיי. אבל זה הפסקה וחזרה. נכון. קודם כל, ברכות. את מהשורקים או מהמוחאים כפיים שם? אני מאלה שנגררים, את יודעת, גררתי את עצמי. זו תחושה מאוד טובה, ככה, אני יודעת שזה נראה שמחת עניים, אבל זו תחושה מאוד מאוד טובה להפיל את הממשלה, גם אם זה לא באי אמונים. אבל עוד ניצחון כזה, ועוד ניצחון כזה, ועוד הצעת חוק. בואי, לא, מה זה עוד ניצחון? זה הראשון. לא, היה גם את הגז. נכון. אבל הראשון זה סימן לבאות סיוון, כך אני מתייחסת לזה. אני חושבת שבמאמץ נכון, האופוזיציה כולה יכולה לעשות לממשלה הזו, להוציא לה את הנשמה, ננסח את זה ככה. אני רוצה לכפור, אני מסתכנת בהערה של עמית, שיש מי שמסתמן כראש האופוזיציה. יאיר לפיד. כן, את יותר בעניין של איימן עודה. בהחלט, בהחלט. אני מציעה עוד לא לקטור כתרים. לא, אבל תראי, בוא נדבר על יאיר לפיד באמת. כי עושה רושם ש... תראי, את הבגץ הוא הגיש. לא שזאת הסוגיה הכי דרמטית לא את המדינה עם ליצמן סגן שר או שר, אבל מילא. ואת מתווה הגז הוא היה מאחורי הקלעים יותר מהרצוג. ואנחנו רואים עכשיו הצעת חוק של קרין אלהרר. עושה רושם שהוא תופס יותר מקום מאשר הרצוג. אני ממש חולקת אליך, ואני מציעה לא להתייחס. הבגץ הזה הוא ממש לא חשוב בעיניי. זה בסדר. זה בגץ על סדרי ממשל, לא שאני מזלזלת בהם. זה לא דבר מהותי. לא ראיתי שום מאבק מהותי. בכל הכבוד, את המאבק על הגז. צריך לפרגן לחברת הכנסת שלי יחימוביץ', נכון. היא שהובילה שוב אותו. שוב לא בוז'י. כל אחד מנסה לקחת קרדיט. בואו נכון. מה שאנחנו מנסים לשאול, האם להרצוג יש בעיה? ראינו שהוא לא יכול לנצח בחירות. האם הוא גם לא יכול להיות שוב ראש הממשלה? הוא המועמד שלך כל פעם לראשות הממשלה. את אומרת, נשתה לנתניהו תמיד, ננסה להפיל אותו. עם מי כראש ממשלה?
תראי, אני חייבת להודות שאני לא רואה ביאיר לפיד מועמד לראשות ממשלה. יש שאלה אם אני רואה בהרצוג לפעם הבאה. אין לי מושג מי יבחר בפעם הבאה במפלגת העבודה. כרגע הרצוג הוא ראש האופוזיציה. אני לא מהמפלגה שלו, אני לא מייצגת אותו, אני לא משמשת לו לפה, אבל כבר לקטור כתרים או ליאיר לפיד על הליכה כזו או אחרת לבגץ, קודם שאני רואה אותו יושב בכל הוועדות ויושב בכל ההצבעות במליאה, ואז אנחנו נחליט. השבוע למשל הייתה הצעת חוק מאוד מאוד משמעותית, של הזנה בכפייה, יאיר לפיד היה בכנסת, ולא ראיתי שהוא בא להצביע נגד. הם יזמו את ההצעה עם יפעת קריב בקדנציה הקודמת, לא, הם יזמו תיקונים, יזמו פשרה, אז באמת הפשרה לא התקבלה. אני חושבת שהוא היה צריך לבוא לזה. קוטג' ולא רסק. למשל, כן. אבל אם רוצים לחייב בזונדה צירים שובתי רעב, ולא באים להצביע נגד הצעה מחפירה שכזו, אז יש לי השגות על זה. אז בוא נגיד שהאופוזיציה הזאת היא לא עשויה מקשה אחת, אבל וגם האופוזיציה. עוד לא הייתי כותרת כתרים למי שמנהיג אותה באופן אופן. אז אנחנו מיד חוזרים אלייך, כי השבוע עמד בסימן, איך נקרא לזה, קורס של אוניברסיטה המשודרת של אריה דרעי, לא יודע אם ראית את זה, אני ממליץ בחום. נו מרתק, מה אתה מדבר? יוצאים בתמוז, רמדאן, יותר מעניין ממה שבדרך כלל מדברים אצלכם. לא יודעת שמחלוף זה ממיכאל בכלל. נכון. כל הדברים למדנו, וכל זה הודות לפרופסור יובל שטייניץ, יובל המבולבל כמו שמכנים אותו באופוזיציה, שפשוט הלך לישון ולא התכזז. והלך לשון, והבעיה שהבית שלו הוא במבשרת, שזה קצת רחוק. נס שלו יותר רחוק. נכון, מזל שהוא לא גר את זה עדיין בחיפה כמו פעם. בוא נראה איך זה נראה במדיה. אנחנו נשמח לבלות לילות ארוכים. זה מחזיר אותנו לימי הישיבה, שעשינו משמרים, ככה זה נקרא, והיינו נשארים לילות שלמים. אין בעיה. כבר התחלתי לקבל פניות, מה מקור השם הזה, מחלוף? האם זה שם שעומד בזכות עצמו? או שזה איזשהו תחליף למיכאל? איך כותבים את המחלוף? עם חף או עם חט? יש בזה דיונים, אני שמח, אני מעודד את הדיונים הללו. זה נקרא להחזיר עטרה ליושנה. ואני למיטב ידיעתי, ועד הבא ישמח אם יעירו לי, אני חושב שמחלוף זה שם שעומד בזכות עצמו, וכותבים אותו עם חף ולא עם, לא עם חט, אבל ישמח לשמוע באמת מהמאזינים אם יש הערות בעניין הזה. בעד 56, נגד 54. מאז השמירות בגלת, שבשלוש בבוקר השומרת הייתה, היו קוראים לשומר והם מתחלפים, לא ראיתי דכדוך ודיכאון כזה. לגמרי, טוב, את הנחת הרווחה, פה זה לא היה מחיאות כפיים, אבל שמעת את הנחת הרווחה. מה שיפה בלילות האלה, שהם נותנים ביטוי, אני חושבת, ליצירתיות, לפנים הפחות פורמליים של הח"כים לבוא לידי ביטוי, יש מהם ססגוניים יותר, כמו אורן חזן, שברור לך שהוא התחרה על איזשהו כיוון בשלוש בלילה. מה ססגוני באורן חזן? אוקיי, נכון. כן, ממלכתית. ממלכתית. ויש כאלה, כמו צחי הנגבי, שאתה אומר, אוקיי, אוקיי, זה כנראה צחי של הלילה, זה לא צחי של היום. בואו נראה. אינו נוכח. אבל אדוני, אני לא חושב שנזדקק לזה הפעם. לא, אני חושב שכדאי לעשות את זה, כי אחרת יהיו כאלה שיפספסו את זמן קריאת שמה של שחרית. נפתחה נשימה נוספת לחלק מחברי הכנסת, כמו במרוץ, כן. טוב. חברים, חברי הכנסת רוזנטל וכבל, שוב בבקשה. אם כבר בשעה הזאת לפחות נהנה, לרוב הכורם. אנשים קמו בבוקר, אגב, וראו איזה 500 הודעות, וואטסאפ, טוויטר, חשבו שפרצה מלחמה, מי שלא עקב. זהבה, ביקשת קודם לדבר על דברים מהותיים, לא גימיקים, יש לכם ועידה השבוע, מרץ, הסקת מסקנות מהבחירות. בואי נשמע ממך, בכל זאת נכשלתם, בכל זאת אתם באופוזיציה, מה עשיתם לא טוב? מה זאת אומרת נכשלנו? מבחינת מספר הקולות שקיבלנו בבחירות האחרונות, זה די דומה למספר הקולות שקיבלנו בחירות קודם לכן. המחנה כולו נכשל, ואנחנו חלק מהכישלון הזה. המחנה הזה לא הצליח להחליף את השלטון, נתניהו, ראש הממשלה, ואין ספק שזה מחייב אותנו. כן, אבל את יודעת שבכל המסקנות שאני רואה מאז הבחירות, המסקנה אומרת, אני מתרגם אותה, תהיו פחות מרץ, ויותר יש עתיד נניח, או יותר שמאל ציוני. תשובתך. אני
לא מחפשת עמית להביא את מרץ למקום שהיא מתחנפת לציבור ואומרת לציבור רק את מה שהוא רוצה לשמוע. זה בהחלט אבל מחייב אותנו לחשוב, גם בעקבות העלאת אחוז החסימה, לגבי חבירות, לגבי הקמת... חדש? לא, אני לא מדבר דווקא על חדש, מחנה ציוני? אני מדברת על כל המחנה, אני אקרא לו, במרחב הדמוקרטי. איך מקימים חזית גדולה, משמעותית, שנאבקת על דברים שגם לעתים רק לא את ציפי לבני וחבריה מהמחנה הציוני אליכם. אני לא... עכשיו התור שלכם לקלוט את ציפי. זהו, זה כבר... אני לא נראה לי שזה יקרה. עשירו דאגה מה יקרה. אל תמרי להגיד לא, גם מחנה הציוני לא נראה הגיוני בזמנו. לא, אבל השאלה יותר עמוקה מזה. אתם נהייתם קצת מוקצה. זאת אומרת, אפילו אולמרט ב-2006 היון שרצה לתת הכי הרבה שאי פעם ראשון של היציאה, לא לקח את מרץ ועם ג'ומס. עושה רושם שכאילו כבר צריך ממשלה כמו בלי חירות ומקי, בלי מרץ וחדש. אחרי ילדים היום הייתים שמאלנים בסמך, שמאלנים. אני לא יודעת איך הגעתם למסקנה הזאת. בסופו של דבר אני ממש לא יודעת איך הגעתם למסקנה הזאת לגבי המוקצה ומי מוקצה. אני יודעת דבר אחד, שאם המחנה הזה שאני שייכת עליו, אני אומרת בגדול, ירצה להחליף את השלטון, הוא יצטרך להתנהל באופן אחר. והוא צריך להיאבק בלי להתחנף ובלי להתבייש ולומר את הדברים גם כשהם לא פופולריים ובלי להדיר קבוצות מתוך המחנה הזה. איזה קבוצות? למשל ערבים. למשל, תראה, זה אפילו בא לידי ביטוי בהצבעה בכנסת. כשמרץ מגישה הצעה, וגם המשותפת לביטול חוק האזרחות, ומחנה הציוני בורח. אבל הם באמת בנגד. אני לא, קודם כל זה לא נכון, מחציתם תומכים ומחציתם מתנגדים. אני שמעתי את שלי יחימובית, שאמרה שלא ניתנה לה הזדמנות, היא הייתה מצביעה איתנו. זה לא רק עניין פרסונלי, זה עניין של סולידריות אופוזיציונית. ואם לא תהיה סולידריות, אי אפשר יהיה לנצח את השלטון. אולי לא לערבים אתם צריכים ללכת, אלא למנשקי הקמעות. נכון. תראה, אני אין לי דבר וחצי דבר עם מנשקי הקמעות שלו. רבים מידידייך הטובים הם קמעות. נכון, כן, אני נעזרת בהם. אני רוצה לומר, אני רוצה לומר, לענות בצורה רצינית. זה מחייב אותנו לחשיבה איך צריך להתנהל לקראת הבחירות הבאות, שהן יכולות להיות די בקרוב. אני מעריכה שתהיינה לפחות בעוד שנתיים. זו הערכה שלי. אבל זה יחייב אותנו למחשבה, איך מרחיבים את הקהלים ומי משתפים פעולה, גם אם המסקנות תהיינה קשות, אני חושבת שאנחנו חייבים לעשות את זה. איך אומרת, הייתי אומר לך, צריך לשאול על זה, אבל אני לא רואה שזה יקרה בקרוב, לא רואה מה שקורה במליאה. חברת הכנסת זהבה גלאון, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב. חוזרים לעוד קצת מהטוב הזה, הלילי. כן, הנה, נראה מיד קטע שלדעתי הזכיר לכל זקני הבית, קטע מופלא מהרחב. אמרת זקני הבית, התכוונת אליך? כן, בהחלט. כן, אוקיי, כן. עכשיו, הקטע שנראה מיד, בוא נראה אותו ונדבר עליו. הנה, לפני 18 שנה. מעניינים. שלום חבר כנסת ברק. שלום וברכה. מה קסום בקטע הזה? אני חושב שזה אחת הפעמים האחרונות שבכנסת היה פריים ספונטני. זאת אומרת, זה לא תואם בכתבה נדבר. זה לא פירון עומד ומצלם אותה מראש. בדיוק, בכתבה המופלאה של ציון אנוס, הרי מה הסיטואציה? 3 בבוקר, ליל תקציב, אני לא בטוח את זה 90... זה סוף 96, נכון. ברק בעצם כמעט יו"ר האופוזיציה, והוא באמת בא לנגן, ובאמת בצוות, ותפס אותו, וראית אותו מופתע, ואני לא זוכר רגעים ספונטניים, באמת, תחשבי, מתי פעם אחרונה ראית בבניין הזה, חוץ מאנסטסיה שופכת מים לגאלב מג'אדלה, משהו שלא תוכנן, תואם, אורגן ואופק. לגמרי. הפסנתר, אגב, זה טרקלין שגל? גם אני יכולה ללכת אחר כך? כאילו, זה פתוח לצדת, זה פתוח לציבור? מוכרחים להיות שמח, כן. לא, זה מקסים. ניגונים בכנסת זה כאילו הסתירה הגדולה ביותר, גם לשמוע פה פתאום צלילים כאלה, זמירות כאלה, זה פשוט קסם, קסם אחד גדול. טוב, אז זה קטע מארכיון, והנה עוד דבר שקצת חוזר מארכיון, הרי כל הבחירות הסבירו לנו בשמאל, במחנה הציוני, שאיך ירכיבו ממשלה, איך ירצו ירכיבו ממשלה, בעזרת החרדים. נכון? שמת לב, אף אחד לא מדבר על כפי הדתית זה. ציפי צייצה נגד החרדים ומחקה מיידית את הציוץ, שלא להפריע. אך נגמרו הבחירות, אפשר לחזור לנו על קרב. את המשפט שלכם, משפט הקרוב, משפט צופים בשעות כאלה, בערוץ הכנסת לא משהו. אנחנו פולים בידיים שלכם, אנחנו נשיא את החליף שלנו, אנחנו נמרות בכם, ככה
מהי הדרך היחידה להיות יהודי. כן. זה מזכיר לך את מה, את זה שזה תמיד אותו גלגול, רפורמת גיור עולה ויורדת. אגב, המילה רפורמה מוגזמת לחלוטין. לא אושרה רפורמה, לא בוטלה רפורמה. גם בכל הדברים, אם אתה רוצה שחרדים יתמכו במשהו על גיור, אל תקרא לו רפורמה. וכאילו... אתה רוצה לפתוח את זה באמת? זה עניין שיותר מעניין, אני חושבת, עיתונאים מאשר את העם, דת ומדינה. לא, דת ומדינה מאוד מעניינת. אני לא רואה, איפה זה היה בבחירות? מילה לא שמעתי על דת ומדינה בבחירות. במה שאת שאלת את זהבה, התחבא כל הסיפור כולו, על מנשקי המזוזות, או כמו שאמר אמיר פרץ, שעד שבמפלגת העבודה או בשמאל כולו, לא יהיו יותר משני ח"כים שומרי כשרות, אין להם סיכוי. זה אולי הנושא המכונן של הפוליטיקה הישראלית. אפשר להתווכח אם הבית כנסת שלו הולך אליו אורתודוקסי, כמו שאמר בן גוריון או לא, אבל ברור שיש שם קהל גדול שמאוד שמח לזה. זה, לכן אגב לפיד לקח שלושה מנדטים דתיים לאומיים, שאומרים, נמאס לי להיות כפוף לסמוטריץ', כפוף לאריאל, שכפוף לרב דוב ליאור. עד כמה בעיניך השינוי בין הצעת חוק א' להצעת חוק ב' משנה את עולם הגיור? זה ודאי שלא, אבל הטענה אומרת שאם לא תעשה את הדבר הזה, תמצא את כל האנשים, את העלייה בתיירות לקפריסין. כן, אבל המתגיירים לא, סליחה על המילה, נוהרים אל בתי הדין לגיור, לא כך ולא כך. כלומר, לא הדרמה בין מילימטר כזה, החיוך היותר נחמד של הדיין לא יביא רבבות מתגיירים חדשים. אבל כן, אולי תזרוק, תביא לאפקט שבסופו שוב אחד משפחת לפיד יזרוק את החרדים לאופוזיציה. Mm-hmm. כי הרושם שנוצר הוא ש... בוא נגיד לך, ברגע שהמפלגות החרדיות הופכות לאויב העם, וזה קורה פעם בחמש שנים, את יודעת כבר שבמערכה הבאה יבוא לפיד, תומי, יאיר, יואב, היא לא משנה, ויביא 20 מנדטים לזרוק אותם. ויריב עם הנכד של אייכלר. נכון, כמו שקרה בכנסת הקודמת. סוגיית הגיור, א', היא לא נוגעת רק למתגיירים עצמם, אלא לכל הילדים של כולנו שהם פוגשים אותם, מתחתנים איתם. זה לא סוגיה דתית, זה סוגיה יהודית, ואולי יותר מהכל זה סוגיה של כבוד האדם. זאת החלטה שפוגעת גם בשלמותו של העם היהודי, גם ביחוסו, ומקרסמת גם בעתידו של העם היהודי. לפתוח את שערי העם היהודי לכל דכפין, לכל מי שרוצה, זה לא עושה טוב לא עם העם היהודי, אבל גם לא עם המתגיירים בעצמם. חתם ההסכם הרע הזה, זו עילה להתפטרות של ראש ממשלה. הוא הלך לשלוש מערכות בחירות כשהוא מבטיח למדינת ישראל שהוא, ורק הוא, יודע למנוע את ההסכם הזה ואת הגרעין האיראני, ואז הוא נכשל במניעת ההסכם, והוא לא יכול להתחמק מאחריות. זה עליו, זה על שמו. לייחס לראש הממשלה כישלון בשל חתימת ההסכם עם איראן, כמוהו לייחס לווינסטון צ'רצ'יל כישלון בשל חתימת הסכם מינכן. כן. שזה היסטורית התברר אפס כלא הכי מדויק, אבל... כן. מזמן לא ישבו את נתניהו לצ'רצ'יל, נכון? טוב, אפרופו מנהיגים בסדר גודל צ'רצ'יליאני, סגן השר איוב קרא לא מפסיק לספק לנו כותרות, שבוא נגיד לא, איך נגיד זה בעדינות, לא נפגשו לאחרונה עם המציאות. אתה מוכן לבוא? אמרת לו, כן. אני, אמר לי, אנחנו מוכנים אפילו לשלוח מטוס פרטי, לקחת אותך, כי אתה חייב להיות היום בפגישות הללו. לנו זה חשוב. עוד אני יכול, היחידי אולי במדינת ישראל, להרים טלפון לדמשק לרב היהודי שם, והיחידי לדבר איתו. אני יכול לתת לך דוגמאות בלי סוף. אין לי זה לאף אחד. אתה יודע, אמרנו קודם ססגוני, צבעוני על אורן חזן, אני עושה טק אדבק, זה הרבה יותר מתאים פה. איך זה ככתבים פוליטיים אוכלים את התופעה הזאת? כאילו, כזה עוד לא היה. לא, היה, יש כנסת אחת היה, כנסת אחת לא היה, זה הרי הוא כל הזמן באנדנדינו. דבר אחד ברור, שכשהוא אמר שהוא יהיה שר, הרי אתה יודע, את אדם באופן עקרוני לא אמור לספר משהו עוד ארבע דקות תדע שאתה פשוט שקרן. זה יצא כפוש רציני, כאילו, אתה יודע? נו, איוב קרא, הפוגה קומית. מה את אומרת, גלשת השבוע כבר בקבוצת הפייסבוק הידועה בכינוי אוהבים את שרה נתניהו? אני מחכה על הדף פי אלף יותר אוהבים את שרה נתניהו, הוא ודאי יפתח בקרוב, אבל זה אמיתי, זה רציני, זה לא פייק. לא, אני עד עכשיו, תדעי, זה אחד מדפי הפייסבוק היחידי שאני גולש בהם, אני לא סגור על זה עם זאת, זה סרקזם מאוד משוייף. לא, זה ליכודניק אמיתי, ליכודניק מהקריות, ליאור שמו, שפשוט פתח את הדף הזה, הגרפיקאיות פה הולכות ומתחרפנות. לא רואים שזה פוטושופ. אבל ליכודניק שבעצם אמר, ותשמע, יש לו כבר יותר מכמה, 4,000 נכון לרגע הקלטת תוכנית, לך תדע, שבעצם נגע בנקודה הזאת, שיש הרבה פעמים הבדל, אני חושבת, בין הקלפי בטוויטר לקלפי האמיתית, בעם. עכשיו, זאת השאלה גם, כי הרי כל הבחירות, אם מסתכלים, הרי בבחירות, מה עשה זוג נתניהו שאני מודה? חשבתי בזמן הזה, טעות איומה.
לעשות את הסרט עם משה גלמין, לקחת את הצער נתניהו, גורם פרובלמטי מבחינת הסברה, נתניהו יותר פופולרי ממנה. ולשים אותו בשיא הפרונט. עכשיו, תוצאות הבחירות, זה לא אומר מדעית שזה עזר, אבל כנראה זה לא כל כך פגע. בדיוק. זאת אומרת, חייב אותנו לכהן מחדש. כל מה שאנחנו רואים כאוי עוד פרשה של שרה, בעצם נתפס כאוי, אתם ממשיכים לרדוף את שרה. נתניהו למשל משוכנע, נתניהו בנימין, משוכנע, שהקמפיין נגד שרה נתניהו בסוף עזר לליכוד, כי רוב העם אוהב אותה. עכשיו שוב, הוא כמובן גורם משוחד, אבל אני אומר שוב, תוצאות הבחירות, לכל פחות מחייבות להרהר בזה, אם אלקטורלית הוא לא לגמרי טועה. אם נכס או נטל, אתה אומר? אמת. צריך להגיד, זה גם בלוק החדש שלה, שכבר, אתה יודע, סוגיה... עכשיו אני שואל את השאלה, אם היא תוכל להצטרף, הרי הייתה כותרת שהיא רוצה לרוצה לעשות את הממשלה היום, אם הוא ליאיר, כן, הרי יש את הכותרת כזאת, כותרת כזאת, יאיר נתניהו, האם גם היא תצטרף יום אחד למשחק חברות הכנסת? אנחנו יודעות לשחק, אנחנו נותנות פייט כל יום במליאה ובוועדות. יאללה, עליזה, לא, אין להם סיכוי גם, אבל הקטע הכי מביך זה שגם הם נתנו לנו להכניס גול, גם שם לא היינו. בכל מקרה, אנחנו באמת נכנסים לנו... אל תקרא, אנחנו נהיה עוד הרבה זמן בשלטון, תירגע. תראה, אתה קצת עמום. לא, אני מודה שאני לא חושב שמישהו היה מזהה שם ולו חברת כנסת אחת. זאת הנקודה. אני חושבת שכדי כאילו להסתחבק ולרדת אל העם, אתה קודם כל צריך להיות מורם מעט. נכון. נגיד זה גולדה, נגידו שולמית אלוני, או לימור לבנת, הייתי אומרת, וואו, גולדה רצה ו... כן, אבל מירב בן ארי נתלה לי פלוסקוב, אף אחד לא מכיר. הם לא כל כך בדיסטנס, שזאת שבירת דיסטנס, שאני אומרת, וואו, הם רצות על המגרש. אני אומרת, מי אלה שרצות על המגרש? נכון. ולכן, זה יוזמה חביבה, אבל היא לא, אתה מבין, אין פה את ה... כאילו הספונטניות שלך, וואו, החקיות נזכות כדורגל. לא רק זה, גם עם השנים, אני חושב שפעם אנשים יכלו לנקוב בשמות של יותר חברי כנסת. כי היית צריך לרוץ גם במפלגה, אז הכירו אותך עוד קודם. היום, בגלל שכולם משוריינים, וכנסות מתחלפות כל שנה וחצי. כחלון ולפיד סוגרים לעצמם... בדיוק. עכשיו, מירב בן ארי, שבאמת היא חברת כנסת כנראה טובה, וטלי פלוסקוב, שהייתה ראש... אף אחד לא מכיר אותם. לא אותן, ולא את נורית קורן, ולא עוד שמות שאם נגיד כולם, באותה מידה יכולות להיות חברות כנסת, או פרופסוריות לממשל, או לא יודע. אחר כך עוזרות להיות פרופסוריות לממשל. כלומר, זה כל מיני אנשים רזומי מקסים, שנכנסים ויוצאים... חלקם הם רזומי פחות מקסים, אבל בסדר, לא נהיה... וכל זה חשוב, למה? כי הרבה חברי כנסת בסוף הם אנשים שקובעים את עתידנו בוועדות. ואז מגיעה הוועדה הבאה. עכשיו הצבעה, אולי שהיא תדבר לפרוטוקול. אני רציתי אולי להתחיל, מישהו מגיע בסוף. אני צריך ללכת להצביע ולחזור, תמשיכי לדבר. דנה נמצא. יושב ראש הוועדה תכף ייכנס שוב, אז דנה בן אור מוכנה. זה משהו, זה כמו קפה ללא קפאין, זה כנסת ללא פוליטיקאים. אגב, אני לא זוכר תקדים לדבר הזה, הרי ועדת הכנסת, גם כשאתה מזמין מומחים לדבר, הם אומרים לבוא לשכנע את חברי הכנסת, אבל זה שמדברים לעצמם זה... דווקא דיון מעניין, דיון של המומחים בלבד זה דווקא יכול להיות מעניין. אפרופו ועדת הקליטה, ביליתי שם ימים, לילות, ככתבת לענייני קליטה, אני זוכרת שבאתי לפה נורא מבואסת למשכן. מה, קיבלתי את תחום הקליטה, איזה תחום קטן, פיצי, מה זה בכלל שווה? פגש אותי פה במסדרון, יהודה גליק, לימים, ג'ינג'י המפורסם, כן, שניסו להתנקש בחייו, פגש אותי פה, הוא היה דובר משרד הקליטה. אמר לי, תקשיבי, כל הכתבים שרצים פה מסביב, הם מסקרים שטויות. ועדת הקליטה זה הדבר. למה? אל תגידי לעצמך שאת כתבת לענייני קליטה. מה הדבר הכי דרמטי שקרה במאה האחרונה בהיסטוריה הלאומית שלנו? פרשת אורן חזן. שיבת ציון, וזה כן. אפילו לא היה סקופ שלך. הוא אמר לי, תקשיבי, עם ישראל חוזר להקים מדינה, את כתבתנו, לא לענייני קליטה, את כתבתנו לענייני שיבת ציון. הבנתי. יצאתי מהוועדה, איזה לך, תחום. ועדיין כשיצאו לך את תחום המשפט הלכת. לא התנגדתי לשירות. הרגש שנקלטו מאות אלפים. אבל הוא עשה לי, הוא עשה לי שיחת מוטיבציה בחדר הפרפר הזה עם השטיח הירק רק. אז אני נכנסתי לתחום הפוליטי והייתי קצת מבואס. אמרתי, כל הזה, במקום להתעסק בשיבת ציון, אני מתעסק בפוליטיקאים. פגש אותי יחיל חזן, אמר לי, תקשיב, זה הדברים המהותיים. יפה. אנחנו נשוב בשבוע הבא, את, אפרופו שיבת ציון, תשובי מציון. אבל נוסעת להביא משם עולים חדשים, אתה יודע? זה רק בשביל המדינה. אנחנו נשוב בשבוע הבא, להתראות. להתראות.